you're out of money. מתי המוחות החזקים ביותר בישראל התקבצו הבוקר באולם אחד, והם יצאו ממנו רק בשבת בצהריים, במטרה אחת, להמציא שם רובוטים או משהו דומה. כתבנו דודי ניסים מספר על כמה רעיונות מוזרים במיוחד. גיקון 2015, זאת לא תחרות, אין פרס, אין זוכה. אז מה המטרה של האירוע הזה בעצם? 3 ימים שבהם מטובי המוחות בישראל, מטובי המייקרים נפגשים ביחד. מטרה לייצר פרויקט לא מועיל במשך 3 ימים. 200 גאונים וכתב חדשות אחד התקבצו הבוקר למרתון של 50 שעות. בשפה המקצועית הם מכונים מייקרים. לכל אחד מהם יש רעיון, אבל שלא כרובנו, הם יודעים איך ליישם אותו. בימים כתיקונם אני ארכיטקט תוכנה במלאנוקס, ובימים פחות כתיקונם אני מתעלל בכל מיני ציוד אלקטרוני וגורם לו לעשות דברים שהוא לא תכנן לעשות במקור. האמת שאילו חיכינו עד שבת היינו מצלמים את המוצרים המוגמרים, אבל לא התאפקנו לפגוש גאונים שבפחות מ3 ימים יצליחו לבנות שואב אבק רובוטי שרודף אחרי דיירי הבית שמלכלכים במקום לשתוק ולנקות אחריהם. ביום שבת אנחנו מקווים שהרומבה הזאת תשנה את אופייה מרובוט שמנסה לא להיכנס לך בדרך ולנקות את הבית לרובוט שמנסה לרדוף אחריך ולגרש אותך מהטריטוריה שלו, שהיא תצעק עליך, תחזור לפה כבר, אני רוצה להרביץ לך, או כל מיני כאלה. והנה רעיון מקורי, הצוות בשולחן הזה שם לו מטרה למחזר את העכברים הישנים שזרוקים במגירה בבית. אנחנו הולכים לקחת את העכברים האלה ובעצם להוסיף להם מנועים ולהוסיף להם מיקרופונים שיהיו האוזניים שלהם ולעשות שהם יקשיבו לצליל של חליל, וכשהם ישמעו צליל של חליל הם אוטומטית ילכו אחריו. בצוות הזה יש חוקר מתחום מדעי המוח שמעוניין לפתח משחק של כדורגל שולחני בעזרת המחשבה. הפעלה של הכדור הזה בעזרת גלי מוח שאנחנו קוראים אותם בטלפון מהדיווייס הזה דרך הקופסה הזאת. והנה משהו בהשראת המזרח, הם מתכננים לבנות דרקון סיני מעופף, ולשם כך הם משתמשים ב12 כלי טייס מעופפים, דרונים. זה יהיה 12 מנועים לאורך, ויהיה תנועה כזאת שהדרקון יוכל לעשות את הדבר הזה. ואז הסתבר שאי אפשר לעשות את זה. זה שוקל 2.5 קילו, זה מנועים מאוד חזקים, 12 מנועים, זה הולך להיות כישלון מדהים, זה הולך לעוף על אנשים. למרות הסטיגמה, חנונים וגיקים יש בשפע גם בקרב המין היפה. 40% מהמשתתפים כאן הן נשים. בשבת בצהריים נתן האות, ומי שהמכשיר שבנה לא יתרסק, יתקצר או יושבת, לא יזכה בדבר. יהיה מעניין. המיסים על אלכוהול ירדו השבוע, כידוע, והאם עם ישראל פתח שמפניה או שותה יותר בירה? כתבנו איציק אלפרין יצא לסיבוב בערים. ושוב אנחנו כאן עם אותה כתבה מוכרת. ברקע התנגן שיר השיכור של ג'ו אמר ותמונות של ברמנים מוזגים בירה. אני שיכור וכולם צועקים איזה בור. רצוי שהקצף יטפטף קצת. עוד טיפה, זהו, יש לנו את זה. גם הסיפור אותו הדבר, וזה